שמח כמו תמיד לחזור לישיבה. שבוע שעבר, השבוע הראשון של הזמן, הייתי בארצות רחוקות, הייתי בצ'ילה ובארגנטינה, שם הרבצת תורה, וברוך השם בכל מקום היום בעולם ישנם יהודים שצמאים לדברי תורה, אבל תמיד זה שמחה לחזור לבית, לישיבות, לארץ ישראל ולשיעורים הקבועים. אז קודם כל אני מאחל לכל אחד מהתלמידים היקרים שנזכה כל הזמן לשמוח ולהשתשע בדברי תורה, ובפרט בימי הספירה שאנחנו עומדים בעיצומם, ימים שכל תמציתם התכוננות והכנה לקבלת התורה. אז אני מבין שאנחנו מתחילים מסכת סנהדרין, והשיעור הראשון זה כל היכולת של בתי דין לדון ולשפוט בזמן הזה. בקהילה שמסביב לישיבה, בקהילה שהישיבה עומדת במרכזה, ברוך השם יש לו בית מדרש שבו לומדים ומרביצים תורה, אלא גם בית דין, בית דין חשוב. אז השיעור היום רלוונטי מאוד גם למסכת הנלמדת, גם לקהילה וגם לישיבה. אז במסכת בבא קמא דף פ"ד אנחנו לומדים שמעיקרא דדינא, מדין תורה צריך בית דין סמוך כדי לדון ולשפוט. בטלה הסמיכה, וידוע הפולמוס הגדול זמן הבית יוסף קשר לחידוש הסמיכה, מהרי ברב מזקני הדור, רבו של הבית יוסף, הסמיך כמה חכמים לפני 450 שנה בצפת, והרלב"ג חלק בתוקף על שיטתו, והייתה מחלוקת גדולה בארץ ישראל. מהרי ברב הסתמך על שיטת הרמב"ם שכותב שיש יכולת ביד רוב גדולי תורה, רבני ארץ ישראל, לחדש את הסמיכה. אבל מה שלמדנו בבבא קמא פ"ד, מושג של שליחותיו עבדינן. הסמכות של בתי דין בזמן הזה כאשר בטלה הסמיכה נשענת על העובדה שאנחנו עושים את שליחתם של קמאי, של בתי דין קדמוננו שהיו סמוכים, והם נתנו לנו רשות וסמכות כדי לדון ולשפוט. איך אנחנו מבינים את המושג המופשט הזה, שליחותיו עבדינן? אם מדובר בתקנת חכמים או בדין דאורייתא, אם מדובר בתקנת חכמים הרבה יותר קל להבין, יכול להיות ששליחותיו עבדינן זה רק משל ומליצה. כך תקנו חכמים, שבזמן שאין סמיכה, בתי דין יהיו מורשים לדון לשפוט, כך תקנו חכמים. הלא בלאו הכי, לאחר שבטלה הסמיכה אנחנו לא דנים דיני נפשות, מדובר רק בדיני ממונות. בדיני ממונות הפקר בית דין הפקר. אז אם נאמר שמדובר בדין דרבנן, הרבה יותר קל להבין. כך תקנו, כך הורו, בסמכות שיש בידם מצד הפקר בית דין הפקר תקנו, שגם בית דין שאיננו סמוך יכול לדון ולשפוט. אבל אם נניח שמדובר בדין דאורייתא, אז צריך להגדיר איך זה עובד, כיצד זה פועל, ומה פשר המושג שליחותיו עבדינן. אז בספר נתיבות המשפט יש לנו בעמוד שני, צד השני של הצילום, הנתיבות מקצר, הוא איננו מעריך. הדף דינא שליחותיו משמע מהשש שהוא רק דרבנן, דכאמר, משום נעילת דלת נתנו כוח לדון ולשפוט. ולפי אני ידעתי דבאמס דאורייתא, רק שנמסר לחכמים ולא עשו אותנו לשלוחים רק במקום דאיכא נעילת דלת. תדע. והנסיבוס רוצה להוכיח שבהכרח המושג הזה שליחותיו עבדינן חייב להיות דין תורה, חייב להיות דאורייתא, שהרי מקבלים גרים בזמן הזה מטעם דף דינא שליחותיו, וקידוש קידושין ולא תעשי, אחר כך קידושים שניים, ואין כוח ביד חכמים לעקור דובר ונתור לבקום ועשי. הרי שבהכרח מדובר בדין
דאורייתא. אמנם הרמב"ן והרשב"א כתבו שהוא רק דרבנן, אבל טוען הנסיבס, איך נאמר שזה דין דרבנן? וכי הגרים שאנחנו מגיירים היום הם לא גרים דאורייתא, הלא ביבוא מסף מ"ו דרשו חז"ל שגר צריך בית דין, משום שמשפט כתוב בי, הרי שצריך בית דין לגייר גרים, ואין בית דין אלא סמוך, ומכאן שבכך מדובר בדין דאורייתא. לאמיתו של דבר אנחנו כבר מוצאים מחלוקת בדברי הראשונים, באיזה סמכות אנחנו מגיירים גרים בזמן הזה. עמוד ראשון של הצילום שלפנינו, שואלים התוספות, לבעיה מומחין כמו בגזרות וחבלות, ויש להם שליחוסי ועבדינן כדאמרינן בגיטין. תירוץ הראשון בדברי התוספות במסכת קידושין, שסמכותנו לקבל גרים בזמן הזה, אף היא נובעת מן המושג שליחוסי ועבדינן. עוד אמר הרב רב נתנאל, דבגר כתיב לדורותיכם, דמשמע בכל עניין, אף על פי שאינם מומחים, על כוח החשת לכמומחים, שהרי אין סמוכים, ולדורותיך משמע לדורות עולם. אז בתירוץ השני של התוספות אנחנו לומדים, שהסמכות לגייר גרים בזמן הזה לא קשור לשליחוסי ועבדינן, זה דין מסוים, דין שלמדנו מן המקראות בפרשת גרים. בגרות כתוב לדורותיך, מכאן שלדורות עולם, גם לאחר שתבטל הסמיכה, יש סמכות ביד בית דין לקבל גרים. אז לפי התירוץ השני של התוספות, למדנו בדקדוק מקראי, שלא צריך סמיכה, לא צריך סמוכים בקבלת הגר. אבל לפי התירוץ הראשון בדברי התוספות, התירוץ הראשון בתוספות, תואם את דברי הנסיבס. גם קבלת הגר בזמן הזה מושתת על המושג שליחוסי ועבדינן, ואם כן מוכח, לפחות בתירוץ הראשון של התוספות, שאכן המושג הזה תוקף דאורייתא יש בו, ולא רק דרבנן. הרי לנו בית אב בדברי הראשונים לשני הדרכים. דרך אחת שליחוסי ועבדינן זה כונס חכמים, דרך נוספת, התירוץ השני בתוספות קידושין ס"ב, מדובר בדין דאורייתא. ואם כן, שאלתנו חוזרת ונשאלת. אם מדובר בדין דרבנן, אז שליחוסי ועבדינן זה מיליצה, משל, כך תיקנו חכמינו, והם נתנו לנו סמכות לדון ולשפוט כאילו היינו שליחיהם. אבל אם זה דאורייתא, צריך ביאור בעצם המושג. האם נוכל לפרש שמדובר בדין של שליחות ממש מצד שליחו של אדם כמותו? אני חושב שיש סיבות רבות לדחות את האפשרות הזאת. לא שייך כלל להכשיר בית דין שאיננו סמוך מצד שליחו של אדם כמותו. תעזרו לי להסביר מדוע. מדוע אי אפשר לפרש את הלשון הזה כפשוטו? אולי באמת מצד שליחות. אנחנו לא סמוכים, אבל אנחנו שליחיהם של סמוכים, ובכוחם גם אנחנו יכולים לדון ולשפוט כאילו היינו סמוכים, שהרי שליחו של אדם כמותו. מדוע זה לא יכול להיות? ואם כן, שכחתי את שלך. אומר נתנאל, היה לנו גם פה איזשהו נתנאל. אז אומר נתנאל, במות המשלח בטלה השליחות, כן? זה לא יכול להיות שליח של אלה שאינם בחיים. אז לפני 1000 שנה, או יותר מזה, בטלה הסמיכה, אז איך אנחנו שליחיהם שלהם? נכון, טענה טובה, ברור שאין שליחות אחרי שמת המשלח. אבל יתרה מזו, הסברתי בהרבה הזדמנויות, כן. כן, אבל כאן לא מדובר בדיוק בעמי ארצות. השאלה המרכזית שלנו איננה הרמה של הדיינים, אלא העובדה שהם לא סמוכים. יש מושג של סמיכה. בעיקר הדין, רק מי שנסמך, איש מפי איש, זה חוזר עד משה רבינו.
אני לא יודע אם כבר למדנו את הסוגיה של סמיכה, זה בעוד מספר דפים. הסמיכה יש בו טקס, יש בו מעמד שבהם חכמים מסמיכים את תלמידיהם, הבעיה איננה המארצות, אלה שהם לא סמוכים. אבל אני רוצה לחדד יותר את מה שאתה אמרת, ואני חושב שזו גם טענה נכונה. נגדיר את זה כך, השליחות מייחסת, היא לא מגדירה. האם כהן יכול לעשות שליח זר לעבודת הקורבנות? זר שאיננו כהן, שיעסוק בעבודת הקורבנות, שהם עבודות הכהנים, לא שחיטה. שחיטת הקורבן כשרה בזר, אבל קבלת אדם, הולכה וזריקת אדם, אלה פסולים בזר, אבל הזר הוא שליח של הכהן, ולכן הוא יאמר, אין לי בעיה, אני לא פועל בכוחות עצמי, אני שליח של הכהן, ולכן שליחו של אדם כמותו, האם השליחות יכולה להכשיר אותו לעבודת הקורבנות? האם יש כזה דבר? ודאי שלא. משום שמי שפסול לעשות את העבודות, פסול לעשות את העבודות, והשליחות לא יכולה להכשיר אותו. אם הוא כשיר לעשות עבודות אלה, אז השליחות מייחסת את מעשה השליח למשלח. אבל השליחות איננה מכשירה. יהודי לא יכול לעשות גוי שליח לשחוט, משום שגוי פסול לשחיטה, הוא איננו בר זמיחה. אז יש סיבה נוספת, אין שליחות לנוכרי, אבל אני אומר גם אילו הייתה שליחות לנוכרי, אבל מי שפסול לשחוט, פסול לשחוט, והשליחות לא יכולה להכשיר אותו. זה יסוד פשוט מאוד, אחד מהיסודות הבסיסיות ביותר בתורת השליחות, ולכן מי שאיננו סמוך לא יכול לשחוט, השליחות לא יכולה להכשיר אותו. מי שאין לו סמיכה לגבי דין הוא כזר לגבי עבודת הקורבנות, כגוי לגבי שחיטה. הוא איננו קשור לדון ולשפוט, ולכן השליחות לא יכולה להכשיר אותו. השליחות יכולה לייחס את מעשה השליח למשלחו, אבל זה רק בתנאי שהשליח קשה לעשות את אותם המעשים. ולכן יש לנו לפחות שתי סיבות לשלול לחלוטין את האפשרות ששליחוסי ודקלמוי על דינן מבוסס על הדין הכללי של שליחות. במות המשלח בטלה השליחות. שליחות כלל לא יכולה להכשיר את הפסול, אבל יש סיבות רבות נוספות. אין שליחות כללית כזאת. אתה לא יכול לעשות שליח לא מוגדר, לא מסוים, אתה לא יודע מיהו, לדורות עולם. ואני חושב סיבה רביעית, לא בכל מעשה מועילה שליחות. אני חושב שלדון ולשפוט, בעצם מהותם של המעשים האלה אין להם תורת שליחות. שליחות יש רק במעשים שיש בהם חלות דינים, כמו הקניינים, הקידושים, הגירושין, הפרשת תרומות במעשרות, במצוות ובעבירות, אבל בתהליך של עשיית הדין כלל לא שייך, כל המושג של שליחות לא שייך בעשיית הדין והמשפט. ולכן מסיבות רבות אי אפשר לפרש את הדברים כפשוטן, ובהכרח שכאשר חז"ל השתמשו במונח הזה, במושג הזה שליחוסי ודקמאי אבדינן, אין הכוונה לשליחות אלא למעין נתינת רשות. וכך גם בלשון רש"י בגיטין דף פ"ח, רש"י כותב הם נתנו לנו רשות לדון ולהודות, אבל אין המדובר במושג המקובל של שליחות כמו במקומות אחרים בתורה, כמו בראש פרק בייס דקידושין, שם למדנו ששליחו של אדם כמותו. אז בספרים שלי במקומות מפוזרים, בעיקר במנחת אשר על דברים, בפרק הראשון, בסימן הראשון, בסימן השני, כתבתי בזה כמה דרכים. הבאתי את דברי הר"ן, הר"ן לא בפירושו על הריף, אלא בחידושיו בראש מסכת סנהדרין. הר"ן מפרש ויכוח שאנחנו מוצאים בין שני המוראים בגיטין דף פ"ח. שם מספרת הגמרא שרב יוסף ישב וכפה בגיטין. בית דין סמוך יש לו סמכות לכפות על מתן גט. שאל אביי את רב יוסף, איך לקחת לעצמך את הסמכות הזו
אלה הדברים אשר תשים לפניהם ולא לפני הדיוטות, ואנחנו הדיוטות, אין לנו סמיכה, אז מי הסמיך אותך, באיזה סמכות אתה כופה על גיטין? כך שואל אביי את רב יוסף. שואל הר"ן, הלא בתחומים רבים אנחנו שופטים, אנחנו דנים בהודעות והלוואות בשליחוסי ועבדינן, אז מה שאלתו של אביי? מסביר חידושי הר"ן שאביי סבור, זה נכון, הפקר בייסדין הפקר, אבל כאן מדובר באיסור, אלה הדברים אשר תשים לפניהם, לא בפני גויים, לא בפני ערכות ולא בפני הדיוטות, אז איך חכמים יכולים להתיר את האסור? ומה רב יוסף עונה? רב יוסף אומר שכל האיסור על הדיוטות לדון ולהורות זה משום כבוד הסמיכה, כבוד בית דין, ומכיוון שהם מחלו על כבודם, אין בכך כל חסר וכל פגם. למדנו מדברי חידושי הר"ן שהסיבה שאסור לשפוט ולדון כי אם בית דין סמוך זה משום כבוד בית דין, ואם הם מחלו על כבודם מותר לנו לדון ולהורות. אז אולי זה הביאור של עצם המושג שליחוסיו עבדינה. הם מחלו על כבודם והם הסמיכו אותנו לדון ולהורות. הדרך הזו דחוקה ורחוקה, משום שיש בה מעין תמה דקרא. לפי פשוטם של דברים, זה אחד התכונות הנדרשות מבית דין, אחד ה-qualifications של בית דין, מנהלן, כלומר שזה קשור לכבוד בית דין. אני חושב שהפשט בחידושי הר"ן, אחרי שיש לנו דין תורה שרק הסמוך יכול לדון ולשפוט, מלבד היעדר הסמכות יש גם איסור. היעדר הסמכות איננו משום כבוד בית דין, אלא יש היעדר סמכות. האיסור להדיוטות לשפוט זה משום כבוד בית דין, ומכיוון שמחלולים על כבודם אין איסור, אבל עדיין אין סמכות לשפוט ולהורות, ולכן חוזרני בי גם מן הדרך הזה שכתבתי בביאור עצם המושג של שליחוסיו עבדינה. מה שנראה לי עיקר בסוגיה זו, דברים שכתבתי בקיצור נמרץ בספרים שלי, ורק אחר כך הגעתי למסקנה שדרך זו עיקר בסוגיה זו. קריאת ספר המביט בפרק ה' של הלכות סנהדרין כותב שאין קפידה בבית דין סמוך אלא כל עוד יש סמיכה, אבל משבטלה הסמיכה אלה ואלה שווים, ואפשר לדון ולשפוט גם בית דין שאיננו סמוך. סתם המביט ולא פירש, מהיכי תייסי, איך נאמר חידוש כזה ומה פישרו. הרבה פעמים בספרים שלי וגם בתורה שבעל פה אני מדגיש יסוד ששנים רבות אני תמה מדוע אף אחד מן האחרונים לא פיתח, לא הרחיב ולא ביסס, משום שאני חושב שהיסוד הזה הוא אחד היסודות החשובים ביותר, היסודיים ביותר בתורה שבעל פה. נמסר הדבר לחכמים. רק פעמיים בש"ס אנחנו מוצאים את ההגדרה הזו, בחגיגי דף י"ח ובבחורס דף כ"ח. ולא ניכנס הרבה לפרטים, אני חושב, אין לי ספק שגם בישיבה, גם כאן במקום הקדוש הזה כבר הרבה פעמים הדגשתי, אולי פעם בהרחבה ופעם בקצרה, אבל אין לי ספק שדיברנו בסוגיה הזו. ישנם תחומים שבתורה, שבהם התורה מוסרת סמכות וכוח לחכמים. לא רק לתקן ולגזור, אלא גם לחוקק. ודברי חכמים בתחומים אלה, כי דברי תורה הם, לא דברי סופרים, אלא דברי תורה ממש. איך אנו יודעים? היכן נמסר הדבר לחכמים? אז במחזור של דבורים, אני לא זוכר איזה סימן, אבל בחומש דברים יש סימן במנחת השש שכותרתו נמסר הדבר לחכמים.
הרבה פעמים אני מתנצל שאני לא זוכר היטב את הסימנים בספר מנחת השם. אני יותר טוב זוכר את הקצות אחרי ישיבה בלמידה והנשיא מאשר מלזו של נסיבה מאוד פשוטה. כי גרסא דיעמקותא זוכרים, כשאני הייתי צעיר לא היה מחסור שם, ולכן אני לא כל כך זוכר טוב את הסימנים שבספר הזה, כמו ספרים שלמדתי בצעירותי. ותקחו את זה לתשומת לבכם, חבר'ה. תקחו את זה לתשומת לבכם. אל תאמר שאפנה אשנה. מה שלמדתי בגיל שלכם, אני זוכר היטב. מה שלמדתי לפני 6 חודשים, מזמן שכחתי. ולכן תנסו כל רגע, אלה השנים, תתגעגעו אליהם. בכל אופן רבותיי, במנחת השם בחומש דברים, הרחתי במושג הזה נמסר הדבר האחרים, וכתבתי כמה כללים. הכלל היסודי ביותר, כאשר התורה אומרת כלל שבהכרח יש בה פרטים, אין בכלל אלא מה שבפרט, והתורה לא מפרטת מהם הפרטים שבכלל, והתורה אפילו לא נותנת לנו מפתח להבין מהם הפרטים שבכלל. וכי אגב, בהכרח הדבר נמסר לחכמים, וכאילו התורה אומרת לחכמי ישראל, אני נותן כללו של דבר, אומר להם הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה שאתם תשלימו את הפרטים, ובכי אגב, חכמים הם לא רק פרשנים, הם מחוקקים. הדוגמה הבולטת ביותר, וזה הסוג בחגיגת הפיוטחס, זה מלאכת חול המועד. מלאכת חול המועד נחלקו לשוינים, אם הם דיורייתא ורבנן. תוספות חגיגי י"ח אומרים דיורייתא. אז איך יכול להיות שחכמים הקלו בדבר העובד בצורך המועד, איך יש בידם להקל באיסור דיורייתא כשאין פיקוח נפש? מסביר הבית יוסף בסימן תק"ל. מצד אחד מלאכות האלה אסורים מן התורה, אבל מה הם המלאכות שנעשו בכל המועד? איך נדע? יש גזירת הכתוב שאסור לעשות מלאכה, מה מוגדר כמלאכה? ולכל נגיע למלאכות שבס ויום טוב, אין בתורת משה רשימה של ל"ט מלאכות, אבל בכל זאת התורה נותנת לנו את המפתח להבין מעצמנו מה הן ל"ט המלאכות, כל שהיה במשכן, אבל במלאכת חול המועד איך נדע מה כלול בהגדרה הכללית מלאכת חול המועד, ובהכרח שנמצא דור לחכמים, וכיוון שנמצא בידם, יש בידם לא רק לפרש, אלא גם להחמיר ולהקל לפי הצורך, לפי רוחב דעתם. ולכן מצד אחד, כשעשו מלאכת חול המועד מדובר באיסור דאורייתא, ומאידך הקלו גם משום הפסד ממוני, בכוח שנמסר בידם. אז אני מדגיש את החידוש שבדברים, כי בעצם כל התורה כולה נמסר לחכמים, הם מפרשי התורה. אז מה החידוש שבדברים? הרי התורה שבעל פה כל כולה מפרשת את התורה שבכתב, כן, אבל בכל מקום חכמים הם פרשנים, רק במקומות מעטים הם מחוקקים, וכדרכו של מחוקק יש בידו גם להקל, וזה לא במקום. אבל זה רק כלל אחד, יש כללים רבים נוספים, והנוגע לענייננו בסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום. ישנם מקומות שחז"ל הבינו ברוחב דעתם, בעומק בינתם וברוח קודשם, שבהכרח שנמסר בידם לקבוע, לפרש ולחוקק. לא משום שיש כלל ואין בו פרטים, אלא בהבנתם את יסודות התורה וההלכה. ואחד התחומים היסודיים זה סוגיה דידה. הלא הקדוש ברוך הוא צופה דורות מראש, וכך גזרה חוכמתו יתברך שמו, שהבית עתיד להיבטל והשמיכה עתידה להיפסק, ומה יהא בעם ישראל? וכי אפשר עולם ללא משפט, הלא איש את רעהו חיים בלעו. לא ייתכן לעולם בלי בית דין, בלי דין, בלי משפט. על 3 דברים העולם אומר, על האמת, על הדין ועל השלום. ללא דין אין עולם. ודאי שאין חברה מתוקנת. ודאי שאי אפשר לה לתורה בלי בית דין, בלי דין, בלי משפט ובלי צדק. ולכן בהכרח נמצא הדבר
בידו ולחכמים לקבוע מי הראוי לשפוט ולדון. וחכמים בסמכות שנמסר בידם קבעו שכל עוד ישנה סמיכה רק בית דין סמוך מוסמך לדון ולשפוט. לכשיבטל הסמיכה בהכרח שתינתן סמכות גם ביד בית דין שאיננו סמוך. כך הבינו חכמים וכך תקנו בכוח שנמסר בידם. כן. הערה מצוינת, אבל אני חושב שתשובתה בצידה. ברגע שאנחנו אומרים שנמסר ביד חכמים לקבוע מי הראוי לשפוט ולדון, אם נראה להם לחכמים שיש צורך משום נגילת דלת להכשיר גם מי שאיננו סמוך, יש כוח בידם לתקן כך. שהרי אמרתי מקודם דוגמה של מלאכת חלומות. במלאכת חלומות התירו מה שאסור מדאורייתא גם משום הפסד ממוני. אז משום החשש של נעילת דלת קבעו חכמים גם כשישנם סמוכים מן הראוי לתת סמכות לבית דין שאיננו סמוך לשפוט אף על פי שהוא איננו סמוך, וכך קבעו. אבל לאמיתו של דבר אני מודה אני לא זוכר את הדין הזה, על מה אתה מסתמך כשאתה אומר שאפילו בשעה שיש סמיכה בית דין שאיננו סמוך יכול על הסוגיה שלנו, נכון? על סנהדרין בייס, על המשנה שמחלקת בין, כן, והמשנה הרי בימי המשנה הייתה סמיכה, יש פולמוס בדיוק מתי בטלה הסמיכה, אבל בימי המשנה עדיין הסמיכו חכמים. רבי יהודה בן בתרא הסמיך 5 חכמים, ואם כן בזמן המשנה עדיין הייתה סמיכה, ואף על פי כן כתוב שלהודות והלוות לא צריך בית דין סומך. על הסוגיה הזו אתה מסתמך, נכון? כן. כן, אני שומע. קודם כל, אולי אפילו בגרות די לבסס את היסוד הזה שאמרנו, משום שלא סביר שלא יוכלו לקבל גרים. אבל אני חושב שחכמים הבינו שלא סביר שכל מערכת המשפט לאחר שתבטל הסמיכה תהיה נסמכת רק על המושג של הפקה בייס דין הפקה. אני לא רוצה להיכנס לעצם הגדרת המושג של הפקה בייס דין הפקה, אני חושב שדיברנו כבר בסוגיה זו בעבר, אבל אני לא בטוח. ישנן כמה גישות בביאור הדין של הפקה בייס דין הפקה. ישנן מן האחרונים, מחנפיים ונתיבות ואחרים שסבורים שכוח בייס דין מן התורה זה רק להפקיר ולהפקיע ולא לתת. אני כתבתי כמה פעמים בספרים שלי שלא רק שהמושג הזה כולל את היכולת להקנות ולתת ולא רק להפקיע ולהפקיר, אלא הוא מושג נרחב ביותר, וכל המערכת הממונית שבתורה נמסר ביד חכמים לעשות בו כבשלהם. אז לפי הפרשנות שלי זה ממש נושק למושג של שליחוסיו עבדינן. אבל מכל מקום אני חושב ששליחוסיו עבדינן מושתת על ההנחה מי מוסמך לדון ולהורות, סוגיה זו נמסרה ביד חכמים. כי יוצא בדבר, חידוש גדול אנחנו מוצאים בדברי הרמב"ם, וביותר בדברי נימוקי יוסף ביבומס דף פ"ח. חז"ל הכשירו עד אחד להתיר עגונה לנישואין.
אף על פי שמן התורה אין דבר שבערווה פחות משניים, וצריך שני עדים להעיד, להתיר אשת איש לנישואין, להעיד שמת בעלה, אבל הגמרא אומרת שנתנו כוח לעד אחד ונתנו לו נאמנות, כי אישו דייקה ומין סבא. כותב הרמב"ם, מכיוון שעד אחד לא ישקר בדבר שאפשר להוכיח שקרו, כאשר עד בא להעיד שפלוני עשה כך ואלמוני עשה כך, פלוני חילל את השבת, ראובן הלווה כסף לשמן, השור של שמן הזיק לשור של ראובן, בכל עדות אחרת לעולם אי אפשר להוכיח מעבר לכל ספק שפלוני שיקר. איך אפשר לברר שהוא שיקר? אפשר לומר שעדים אחרים יבואו ויעידו שהוא לא עשה, בסדר, אז מילה נגד מילה, עד נגד עד. אבל כאשר אדם מעיד פלוני מת, הוא חושף את עצמו לביזיון שאין כמותו, בא הרוג ברגליו, אם פלוני יופיע. אז הרמב"ם מסביר את ההיגיון שעד אחד נאמן לומר מת בעלה של פלוני, משום שעד יפחד לשקר בנסיבות כאלה. והדברים תמוהים, אבל עדיין מה כוח יש ביד חכמים לעקור דבר מן התורה בקום ועשה? איך יש בידם להכשיר עד אחד כאשר מן התורה אין דבר שבערווה פחות משניים? והנמוקי יוסף הולך בעקבות הרמב"ם והוא כותב, הוא לא כותב לשון ברורה, אבל הדרך שאני הבנתי את דברי הנמוקי יוסף הוא כנ"ל. כל המערכת של בירורים וראיות, דיני הראיות נמסרו ביד חכמים, והחכמים הם שקבעו כללים ופרטים, ומכיוון שנראה היה להם שלא צריך לחשוש שעד ישקר בדבר שהוא חושף את עצמו לפסילה מוחלטת, הוא יאמר שפלוני מת ואחר כך פלוני יופיע חי וקיים, ראו חכמים שראוי לתת לו נאמנות. אז אני חושב שדיני ראיות חופפים את דיני המשפט, ושני התחומים האלה נמסרו ביד חכמים, ולפיכך יש כוח בידם לא רק לפרש, גם לחוקק וגם לתקן, ודבריהם כדברי תורה ממש. אז זאת הדרך היסודית שבו אני הייתי מפרש את המושג שליחוסיו דקמאי עבדינן. כמובן שאין הכוונה למושג הטהור המקובל של שליחות ששליחו של אדם כמויסוי, אלא יותר מושג של כך תקנו חכמים, וכדברי רש"י בגיטין הן נתנו לנו רשות, ולא רק רשות אלא גם סמכות וכוח שנמסר בידם. תקנו חכמים, שלאחר שתבטל הסמיכה יש כוח בבייס דין מומחה מקובל אף על פי שאיננו סמוך, ואף טרם בטלה הסמיכה כשיש צורך בדבר, למשל בהודעות והלוואות, כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, נתנו סמכות גם למי שאינון סמוך לדון ולשפוט. ובפרט לפי תירוץ אחד בתוספות במסכת קידושין בקבלת גרים. בקבלת גרים אי אפשר להסתמך על הפקה בייס נהפקה, כי מקודם נשאלה השאלה מה הצורך היה לתקן, להכשיר את מי שאיננו סמוך, ומה הצורך יש להכניס גם את התחום הזה לכלל נמצא דובר החכמים, אם אפשר להסתמך על הפקה בייס נהפקה. גרות לפחות זה תחום אחד שאי אפשר להסתמך בו על הפקה בייס נהפקה, משום שלא מדובר בדיני ממונות, ואף על פי כן הכשירו חכמים בייס דין שאיננו סמוך לקבל גרים בסמכות שיש בידם להכשיר לפי ראות עיניהם ולפי צורך השעה, כדי לקיים את הצריך לתיקון בעם ישראל. כן הרב דרעי? אין ספק שהמושג שנמסר לחכמים הוא דאורייתא,
אבל אני לא חושב שזה בכל דור ודור. אני חושב שכאשר אנחנו נמצא דבר החכמים, כאשר אני מדבר על המושג הזה, אני בעיקר מתייחס לתקנות וגזירות והלכות שאנחנו מוצאים בדברי חז"ל. יש חזון איש ידוע, שבו החזון איש מדבר על שיעורים, וגם את היסוד הזה הרחבתי לכמה תחומים אחרים. החזון איש אומר שישנם דברים שנקבעו על ידי חכמים ב2000 שנות תורה. חז"ל 3 מקומות בש"ס, אני חושב סנהדרין צדיק זין, ראש השונה למד בייז ועבודת זוהר דף ט', אומרים חז"ל, שיט אלפין שנין הווה עלמא, 2000 שנות תוהו, 2000 שנות תורה, 2000 שנות ימות המשיח. והחזון איש אומר ש2000 שנות תורה הסתיימו פחות או יותר בחתימת התלמוד, זה היה הפרק של חתימתה של תורה שבעל פה. מצד אחד אומרים חז"ל, אפילו כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש נמסר למשה מסיני, אבל מאידך עיקר תורה שבעל פה זה התלמודים, המשנה והגמרא. ולכן אומר החזון איש שישנם דברים שנסתיימו וננעלו ב2000 שנות תורה. אני רוצה לומר דוגמה בולטת כדי לאשש את הגישה הבסיסית הזו. סוף זמן קריאת שמע של שחרית הוא כידוע 3 שעות. נחלקו מגן אברהם והגר"א 3 שעות מעלות השחר או 3 שעות מנץ החמה. רביעית היום 3 שעות זמניות זה סוף זמן קריאת שמע. מדוע? אז במשנה ובסוגיה הראשונה במסכת ברכות זה זמן כמעט מלאכים. אז לכאורה היינו צריכים לעשות כל כמה שנים סקר, כמו שעושה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לבדוק מתי מלאכים קמים. אז דוד המלך קם בחצות לילה. פעם מלאכים היו אנשים מאוד מאוד עסוקים. היה להם הרבה עבודה, היו צריכים לנהל את הממלכה, להילחם מלחמות, להחליט החלטות, ולכן קמו מוקדם. היום רוב המלאכים בעולם אין להם מה לעשות בבקרים, בלילה הם הולכים לטקסים. אבל הם לא ממש אנשים עסוקים, לא מלכת אנגליה ולא מלך שוודיה ולא רוב המלכים שבעולם. אני סביר להניח שהיום הם קמים קצת יותר מאוחר מה שהיו קמים בימי קדם. אז אם זמן קריאת שמע של שחרית נקמת על ידי זמן כמעט מלכים, אז מדוע אנחנו נעולים על זמן שקבעו חז"ל לפני 1000 שנה, ומדוע לא נבדוק איזה סקר מדי פעם? יש אחד מגדולי ישראל, אני חושב שעשו טעות שהדפיסו את הדברים משום שיש בהם תימה כל כך רבה, אבל בשאלות ותשובות של רבי יוסף חיים זוננפלד כתוב שהוא באמת מאיר, אומנם הוא לא פוסק, אבל הוא מאיר שיכול להיות שבזמננו סוף זמן קריאת שמע משתנה לפי הרגלי בני אדם בקימתם משנתם, משום שחז"ל אמרו זה הזמן של סוף זמן קריאת שמע. ואני אומר לא, זה ודאי טעות מוחלטת. זה לא תלוי בכמעט המלאכים שבכל דור ודור. אלה שיעורים שנקבעו על ידי חז"ל. ישנם תחומים שהלב נותן, שלא סביר שזה ישתנה מכל ארץ לארץ ומעיר לעיר ומזמן לזמן. שיעורי התורה וזמני היום חייבים להיות קבועים ומוחלטים. לא ייתכן שהם ישתנו בכל מקום ובכל זמן. אז מתי הם נקבעו? ב2000 שנות תורה. בסוף חתימת התלמוד נקבעו הלכות שהם נשארים קבועים כל 2000 שנות ימות המשיח. אז זה כלל גדול בתחומים שונים. גם כאשר אנחנו אומרים נמסר הדבר לחכמים, אין הכוונה שכל בית דין וכל חכם וכל רב לדורות עולם יכול להחליט החלטות, ואנחנו נאמר שמה שהוא אמר זה עיקר דין תורה וזה דאורייתא. כמובן שאני בא רק לפרש סוגיות שונות שאנחנו מוצאים בתלמוד, כמו סוגיה זו שהגמרא אומרת ענן שליחותיי דקמיא עבדינן, ולכן יש לנו סמכות לדון ולשפוט אף על פי שאין בית דין סמוך בזמן הזה.
כן, אני לא חושב שכאשר הטור כותב שדנים מדרבנן, הכוונה שלו שהסמכות הוא רק מדרבנן. אני חושב שהכוונה שלו כאילו תקנו חכמים שאנחנו יכולים לדון, ולא שכל התוקף של הדין הוא רק מדרבנן. כך אני סבור. כך לפחות הבין גם הנסיבס, כשהוא כותב ששליחותיו זה דין דאורייתא. וראינו שדברי הנסיבס יש להם ביסוד בדברי התוספות, לפחות לפי תירוץ אחד. כן. מה כותב הרמב"ן? איפה הרמב"ן בפרשת שופטים? כן, אני חושב שמשני התירוצים של התוספות, וכך גם הרמב"ן והרשב"א ביבומס מ"ו משמע שבאמת נסתפקו עם שליחותיו דין דאורייתא ודין דרבנן, כי בדיני ממונות תמיד אפשר להסתמך על הפקא בייס דין. אז הראיה המכרעת זה רק גירוס, ובקשר לגירוס אכן אנחנו רואים שתי גישות בדברי הראשונים. אז דבריי בעיקר באים להסביר את השיטה ששליחותיו חייב להיות דין דאורייתא, משום שגם קבלת הגר מושתת על שליחותיו אבדינן. אני חושב שזה מובן מאליו במהלך השיעור. אף על פי שאני לא זוכר מקורות מפורשים בראשונים שמתייחסים באופן ישיר למושג של שליחותיו אם זה דאורייתא דרבנן, אבל כך למדנו מכללה מהתירוצים, מהדרך שבה הראשונים מתמודדים עם השאלה, איך אנחנו מקבלים גרים בזמן הזה. אז עכשיו, הרב בראלי ביקש ממני גם להתייחס לשאלה של הוראת חכם בדיני ממונות, ולאמיתו של דבר אין באמתחתי הרבה מה לומר בתחום הזה, אבל אנחנו בזמן הזה יושבים בבתי דין, ובתי הדין שפועלים בזמן הזה, בכללם בית הדין כאן בשדרות, ובית הדין שלי בירושלים. אנחנו בעיקר מסתמכים על שטרי בוררות, ורק מכוחם יש לנו סמכות. משום שאף על פי שיש בית דין גם בזמן הזה, אבל זה צריך להיות בית דין קבוע, שזכאי להשליט את מרותו על בני העיר. אבל בזמננו אין לנו כמעט במקום כלשהו מושג של בית דין קבוע, שממונה על ידי הקהילה, ולכן בתי הדין בזמן הזה, בארץ ישראל יש שני סוגי בתי דין. יש בית דין שפועלים מטעם המדינה ומכוח חוק המדינה, וסמכותם מוגבלת רק לתחומי גירושין ועריכת גיטין, ויש המון בתי דין פרטיים, בתי דין לממונות. בתי דין אלה פועלים מכוח חוק הבוררות, וסמכותם נובעת מהסכמת הצדדים שחותמים על שתי הבוררות שמסמיכה את בית הדין לדון ולשפוט. מבחינה הלכתית הרי הם בוררים שכל סמכותם רק מהסכמת הצדדים ותו לא, כך גם מבחינה חוקית. יש מושג שבית דין, אפילו לא בית דין, אפילו דיין יחיד יכול לומר חוות דעת הלכתית שאיננו מחייב מצד פסיקה, לא נשענת על כוח בית דין, אלא כחכם שמורה בדיני איסור והיתר. כי לגבי הוראת חכם אין הבדל בין חושן משפט אבן העזר אור החיים או יורה דעה, אלא חלקי תורה שבהם ניתנה רשות לחכם להורות, אבל יש בכל זאת הבדלים יסודיים, כי הוראת חכם לא צריכה להיות בנוכחות הצדדים, והוא לא צריך לשמוע את שני הצדדים. כאשר אנו רוצים לתת תוקף בפסק דין, יש כללים
כללים של איך בית דין אמור לכלכל את מעשיו ודרכיו ואיך הוא אמור לפעול. אסור לבית דין לשמוע צד אחד שלא בנוכחות הצד השני. בית דין צריך לקבל עדים. כאשר מדובר בהוראת חכם, כל ההלכות האלה אינן קובעות. ומעשים בכל יום שאנשים באים לשאול אותי שאלות בדיני ממונות. אז ישנם רבנים והיו גדולי ישראל שבאופן קטגורי ומוחלט סירבו להשיב על שאלות ממוניות, אלא כאשר שני הצדדים באו לפניהם. קשה בזמננו לנהוג כך, והרבה פעמים זה גם לא מוצדק לנהוג כך. אז מעשים בכל יום, הרבה פעמים כאשר שואלים אותי שאלות בענייני ממונות, אני מדגיש בפני השואל שמה שאני עונה לו איננו פסק דין, זה לא מחייב את זולתו, והפסק שאני אומר מותנה לחלוטין, אם אכן סיפור הדברים הוא בדיוק כפי שהוא סיפר ואין גרסה אחרת, או טענות אחרות לצד שכנגד, אז כך וכך ההלכה. אז אם אנחנו מגישים שהאמירה הזו איננו מחייבת את הצד השני והיא מותנית בהצגת הדברים ואמיתותן, אז יש רשות לבית דין או לדיין להורות הלכה בחושן משפט בדיני ממונות כמו בשאר כל חלקי תורה. אבל אין תוקף בפסק דין אלא כאשר הוא נותן לפי הכללים המפורטים בהלכות דיינים, ויש להבחין בין הוראת חכם בדיני ממונות כפי שיש הוראת חכם בדיני איסור והיתר, ובין פסק דין שיש לו תוקף של פסק דין שניתן על ידי בית דין. שאלה יפה. אני לא חושב שיש איסור גזר. לא. מה יהיה בדיני כנסות? בדיני כנסות אין חיוב אלא על ידי פסק דין של בית דין. יש להבחין בין דיני ממונות לדיני כנסות. בכנסות כתוב אשר ירשיעון אלוהים. ללא פסק בית דין אין חיוב, ולכן על ידי פסק בית דין נוצר חיוב אף לגבי מי שיודע שהדברים אינם נכונים. אבל בכל הנוגע לדיני ממונות, כאשר אני יודע שאין הדין אמת משום שהעדים שיקרו או שבית דין טעה בניתוח הנסיבות, אני לא חושב שהפסק מחייב אותי. אם אני סבור שבית דין טעה בהלכה, מן הסתם אין לי רשות לחלוק ולפקפק בדעתם, אבל כאשר אני יודע שהעדים שיקרו וכדומה, אני לא חושב שיש איסור גזר כאשר אני משתמט מלקיים את הדין. אולי אני עובר על מצוות התורה של עשיית הדין, אבל אני לא חושב שיש איסור גזר. השאלה אם הוא יכול להאמין לך נגד בית הדין, אבל אם האמת כדבריך, אז אני חושב שפלוני יצא ידי חובתו. כי הפסק של בית דין לא קובע בעלות, חייבים לשמוע בקולם, אבל הפסק כשעצמו לא יוצר חיוב ולא קובע בעלות. אם הוא יבוא לשאול רב, ודאי שהרב יאמר, אתה צריך לפעול לפי הבית דין ולא לפי פלוני. איך פלוני נאמן לומר שבית הדין טעה? כך אני סבור. יש בחור שור שדן בשאלה ממש דומה באיסור והיתר, כאשר בית דין פסק שבשר זה נבלה, אבל פלוני שחט את הבשר, והוא יודע שהיא כשרה, האם מותר לו לאכול את הבשר. ובחור שור מסופק בזה, אבל ברור בעיניי שוודאי שמותר לו.
כמו שעניתי לגבי ממונות, פסק הבייסדין לא קובע את הדין, אלא מברר, ולכן גם אם בית דין פסק שדבר מסוים אסור, מי שיודע שזה מותר, בינו לבין עצמו, מותר לו לאכול את הבשר. כן, הרב שילה. כן, בסימן ג' בחושן משפט כתוב ששם מובאות השיטות אם דיין יכול לפסוק יחידי, והשולחן ערוך כותב שבהלכה פשוטה הוא יכול לפסוק יחידי, וקצות החושן מסתייג והוא אומר שלעולם לא ראוי שדיין יפסוק יחידי, אבל גם כשדן פוסק יחידי זה מצד דין, אז הוראת חכם לחוד ודין לחוד, ואם הוא יושב בדין, גם כשהוא יושב יחידי הוא צריך לשמוע שני בעלי הדין, וכל כללי המשפט מחייבים אותו. אז עסקנו היום בסוגיה היסודית ביותר בהלכות דיינים, עצם כוחם וסמכותם של בתי דין בזמן הזה, וביאור ההגדרה של שליחיו דקמאי עבדינן. אז מכיוון שזה השיעור הראשון שאני, כן. ודאי שלא. ודאי שלא. למה לא? חושן אהרון מפרש את המושג של שליחיו קמאי עבדינן, שזה מעין קיבלו עליהם. קיבלו עליהם מבוסס רק על הודעת בעל דין, זה ודאי לא ייתן תוקף בכנסות. דיני כנסות צריך בית דין ממש, בית דין סמוך. קיבלו עליהם, לא הופך אותם לבית דין. זה רק נותן להם סמכות לגבי אלה שקיבלו אותם עליהם. אז במנחת אשר אני חושב סימן א' וגם סימן ב' פלפלתי בדברי חושן אהרון, יש לו מהלך משלו, והוא אומר שבזמן הזה כל בתי הדין מסתמכים על המושג שקיבלו עליהם, אבל אני חושב שזה חידוש גדול, משום שהקבלה זה קבלה כללית, לא כל יחיד קיבל, וגם מי שקיבל בית דין עליהם, כל עוד לא ישבו בדין הוא יכול לחזור בו. אז עצם העובדה שאנחנו בני העיר, איך זה מחייב כל אחד, ולמה מי שהוזמן להידיין בפניהם לא יכול לחזור בו, ולומר אני מוציא את עצמי מן הכלל ואני לא רוצה להידיין בפניהם, ולכן אני חושב שדרכו מחודשת עד למועד, ולא הזכרתי את הדברים והסתמכתי על כך שכל אחד למד את זה בפנים. אז כפי שהתחלתי לומר, זה השיעור הראשון שאני מוסר בזמן הזה כאן, ולכן אני רוצה לאחל לכולם שהזמן הזה יהיה זמן נשגב, זמן טוב, זמן שבו כל אחד מתלמידינו יתעלה. אנחנו נמצאים בדיוק במרכזם של ימי הספירה, 25 ימים לעומר. ימי הספירה הם ימי הכנה לקבלת התורה, הרבה פעמים הזכרנו בעבר את מה שרבים הרגישו שמ"ט ימי הספירה מכוונים כנגד מ"ח דברים שהתורה נקנית בהם, ורבי סול סלנטר דרש מתלמידיו בכל יום מימי הספירה להדגיש, לעבוד על אחד ממ"ח קנייני התורה. בשבוע הבא עלינו לטובה זה ל"ג בעומר, ובל"ג בעומר אנחנו נוהגים מנהגי שמחה, והמאירי אומר שהשמחה של ל"ג בעומר זה משום שבו ביום פסקה המגפה ותלמידי רבי עקיבא פסקו מלמות. והרבה פעמים חשבתי בליבי למה דווקא בל"ג בעומר, מה מיוחד ביום הזה. אז אני אומר, רב סול סלנטר לימד את תלמידיו שבכל אחד מימי העומר צריך להתרכז לפי הסדר במ"ח דברים שהתורה נקנית בהם. אם תוציאו משניות בפרק ו' של מסכת אבות ותתחילו לספור את המ"ח דברים שהתורה נקנית בהם, תמצאו שמספר 32 זה אוהב את הבריות.
אז ליבי יוימלי, מן הסתם תלמידיו של רבי עקיבא נהגו כתלמידיו של רבי סורל סלנטר, מן הסתם גם הם ידעו זאת. וביום ל"ב, כאשר התרכזו באהבת הבריות, ביום ל"ג פסקה המגפה. אז הם תיקנו את הפגם, את הכשל שלא נהגו כבוד זה בזה, ולכן פסקה המגפה. אז מלבד העמל בקנייני התורה, הימים האלה צריכים להיות ימים של ריבוי באהבת רעים, בכבוד הזולת, כדי לתקן את המעוות שגרם לשבר הגדול של 24,000 תלמידי רבי עקיבא שמתו בין פסח לעצרת שלא נהגו כבוד זה בזה. אז הבה ננהג כבוד זה בזה, נשתשע בדברי תורה ונזכה בקרוב לישועת ישראל וביד גואל צדק במהרה בימינו.